4. זה שכן איפה. סבר תומס יאללה, אמרת 10, תעמוד 10. הלו, יש הרבה נסעו לאילת לנופש. לא שומעים. והרבה בבית, פה זה אין 200 איש. לא שמים זה עצוב, זה עצוב. אני אומר, זה עצוב שמדברים על העתיד של העובד ולא כולם נמצאים כאן. זה עצוב. אין לנו כסף לזה. למען האמת, אני די מכיר את הפרצופים של כל עובד בטבע, ויש פה לפחות איזה 70% שלא ראו את המקום הזה בכל השקיטה. זה עצוב מאוד מאוד מאוד. שאותם אנשים אני רואה אותם באופן קבוע, ויש אנשים שפשוט בבית, וכל מה שאנחנו עושים היום זה בשביל להביא להם שכר לעבודה הקשה שהם עובדים כאן בטבע. קמחי, תן על לדבר, קמחי. קמחי. לא סתם קמחי כאן. טוב, בואו נהיה יותר רציניים. אני רוצה לדבר דווקא על יום רביעי, איך התנהלה שם הישיבה. למען האמת התחלנו שם ב7:30, ובסביבות השעה 3 לפנות בוקר אפשר להגיד שלחצו ידיים, והייתה שמחה רבה, ואף אחד לא האמין שטבע-טק הבעייתיים, ככה הם קוראים לנו, הבעייתיים הולכים לחתום על הסכם שכר. עכשיו זה לא משנה כרגע השנים, כי בסופו של דבר לא חתמנו על שום דבר. אבל איך זה התפוצץ? זה התפוצץ ברגע שקיבלנו טיוטה ראשונה למעשה ביד, ובין השורות הנהלת טבע הכניסה את הסעיף שהוא הכי כואב לכולנו, זה החלטת מנהל. יאמר לזכותם של כל חברי המועצה, כולנו אולי לא מסכימים על הרבה דברים, אבל על דבר אחד אנחנו כן מסכימים, שאסור בתכלית האיסור לוותר על הסעיף הכי חשוב של עובדי טבע-טק, שמנהל לא חותך את העובד. וכאן החלטת מנהל היא מאוד מאוד חשובה מבחינתנו, וזה מה שפיצץ הכל. ולמען האמת כבר באותו רגע כבר לא היה הסכם. מה שנוסח שמה, שמספרי 1 והערכת עובד 1, 2, 3, 4 ו-5, 1 לא מקבל שום דבר, 2 רק 70% יקבלו הסכם שכר. אז לפי המספרים זה יכול להיות 50, 40, 100, שכל פעימה יכול להיות שזה יתווסף ויהיה יותר. ואם אנחנו חס וחלילה לא היינו עולים על הטריק הזה, אז הייתה חתימה, ואז היה קורה המצב שאנחנו לא רצינו אף פעם, שעובדים יבואו ויציקו למועצה ויגידו לנו לא קיבלנו קידומי שכר בשנה הראשונה ואולי גם בשנה השלישית. לכן לא חתמנו. אבל זה לגבי 1 או הכל? לגבי 1 יכול להיות 30, יכול להיות 100 אנשים. אבל אם 1 הוא בעייתי ולא עובד, ועושה צרות, ועושה בלגן. למה הוא עובד? יש בונוס שנתי. חבר'ה, כל אחד יכול להיות 1 מחר, ו2. לא יכול להיות, יש בונוס למסים שיהיה כאן. אין בונוס.
גם לא רע, תקנון זה בשביל חושבים שהיינו ל3 או 40 בצ'קים. לי חשוב שלא תגידו, לי זה לא יקרה. לכולנו זה יקורה. אז היום נכון, אולי זה אנשים שאנחנו לא כל כך מכירים קיבלו אחד, ואז אנחנו, אתה יודע מה, סליחה שאני אומר, שמים פס וממשיכים הלאה, ומחר בבוקר נתעורר שעוד 100 אנשים שבאמת קרובים אלינו לא מקבלים. ואז בשנה השלישית והרביעית והחמישית יהיו בעצם אולי 90% מהאנשים שלא יקבלו לפחות שנה אחת קידום שכר. זה גם יכול להיות. אבל שתדעו דבר אחד, שכל הכסף שהנהלה לא תיתן, כל הכסף לא אליה, למנהלים שלה. שיהיה ברור, אחת הסיבות שלא חתמנו, כי הכסף הזה לא ילך אומנם לעובדים שלנו, שעובדים יום ולילה, זה הולך למנהלים הבכירים שלהם, מנהלי מתקנים, וכל מי שנמצא מסביב. אין שום מעקב, ברגע, אין שם, מה? יש משאבים, אין אנוש בטבע, שיהיה ברור. גם ברמות כוסית אומרים שאנחנו משפחה, אבל זה משפחה חורגת. דווקא הייתי רוצה להתייחס דווקא לחבר שלי, יועץ תקשורת. אנחנו ניכנס חברי הוועד עכשיו, ואנחנו נדון על המשך צעדינו כמועצה. ב-12 אנחנו נפגשים עם מאיר בבייר להמשך צעדינו. קיבלתי איזושהי הבהרה, יותר נכון, מאבי ניסן קורן, שהם לא תומכים בנו כמו שהם תמכו בנו בעבר. הם מבחינתם לעזוב אותנו איפשהו, כי כל הרעיון זה להפעיל לחץ על המועצה. שימו לב, זה הדבר היפה ביותר במועצה הזאת. אמרתי, אין הסכמות לפעמים, אבל בזמן האמת כולנו מאוחדים כגוש אחד. לכן אני אומר, תהיה ישיבה היום, ואנחנו נראה באמת איפה אנחנו שמים את ההסתדרות הארצית במקום שלה, כי אני לא אקבל את העברה הזאת שהיום הם כבר לא תומכים בנו כמו שתמכו בנו בעבר. אז מה, בגלל שלא חתמנו? מה, רצו לגזור קופון גם על טבע-טק? להמשיך להיות דרותי פה בחור הכי גדול פה במדינה. ולא... איפה קרן שביתה, נכון? על מה אנחנו משלמים 150 שקל? עושים קופה עושים. זה גם אפשרות. זה גם אפשרות במידה ואנחנו לא נקבל גיבוי מלא, וזה מה שאני הולך לעשות היום, לצלצל לאותו אדם. אם הוא לא נותן גיבוי מלא לשביתה הזאת, אז אנחנו גם יודעים לאיים. אי אפשר לעשות את זה תוך כדי שביתה, אפשר לעשות את זה אחרי השביתה. אז שיהיה ברור, הם צריכים אותנו ואנחנו לא צריכים אותם. כמו שאמרתם, אנחנו משלמים. לכן אני אומר, ברגע שנסיים את השביתה הזאת, אנחנו נוכל להחליט אם כן אנחנו נעזוב אותם או לא נעזוב אותם. כרגע אנחנו נמצאים בתוך השביתה, ואנחנו חייבים להישאר באותו מעמד, לטוב ולרע. במרקר אתמול קראתי, בושה וחרפה לכתב שמעוות את הדברים, שקרים גדולים מאוד. שימו לב, גם התקשורת עוינת כלפי טבע-טק,
אם באמת היה גנים, למה לא היינו חותמים? הרי זה 1,500-2,000 שקל לראש. לכן גם התקשורת עוינת, משקרת, לטובת טבע הגדולה שקונה הכל בכסף. יש שאלה אחרת. אנחנו פה עומדים, אנחנו לא יודעים איזה מטרה לקבל. מה? אבסטרקציה? אני לא יודע, מה תקשורת, מה פייסבוק, מה כלום. אני ישבתי כל הלילה, יום רביעי, מה שאתה אומר, וחיכיתי. אולי מישהו יזרוק בפייסבוק. אין לי סבלנות כבר, בוא נגיד ככה. תזרוק משהו לפחות, אנחנו עלינו עומדים. ב-4 לפנות בוקר, כאשר פיצצנו הכל בגלל החלטת מנהל, הנהלת טבע עמדה על 2 רגליים אחוריות. אני לא ראיתי דבר כזה אף פעם. הם התעצבנו, מה שהם לא התעצבנו בחיים שלהם. הם צעקו שמה כמו ילדים. ואנחנו, אני אומר ברוך השם, היינו מאוד קרירים, מאוד רגועים, לראות איך הנהלה, הבחירה ביותר, באה ומתנפלת עלינו ומנסה להוציא אותנו מהכלים. אני אומר ברוך השם, גם שם עמדנו חזקים ואיתנים, לראות שגם ההסתדרות הארצית עם כל הכוח והלחץ, ויש להם לחץ להשפיע לטובת לסגור הסכם בטבע טק, גם כשהוא לא נראה למועצה, גם שם ברוך השם עמדנו איתנים וחזקים. עובדתי, ראיתם מה קרה, יש הרבה לחץ, הרבה תקשורת, ואנחנו ברוך השם עומדים ואיתנים וחזקים. לא חתמנו, מהסיבה שאני לא יכול להרשות לחזור על אותה טעות במשך כל השנים מאז שנוצרה פה מועצה, לתת את האפשרות המנהל לגוע בכסף של העובד. לא יכול להיות דבר כזה, חברים יקרים, לא יכול להיות. יחד מה יש לנו? לא יכולים לתת לכם את המספרים עכשיו. מכיוון שהנהלת טבע לא קיבלה את האפשרות שאנחנו לא חותמים, מרק סבג עשה את הדבר הכי חמור מבחינתנו, מבחינת העובדים בטבע טק. הוא לקח את הטיוטה וקרא אותה וזרק אותה לפח זבל. אז ככה, לשאלה שלך, אין לי תשובה. אבל למה אתה מתכוון? אין לי תשובה. אני זוכר שהיינו שם על הרחבה, אמרת 3 דברים שאני לא מסרב. 3 שנים, מקסימום תוספת שיפון והחלטה מנהל. דיברנו. אני שומע עד עכשיו שרק ההחלטת מנהל מה שאתה אומר. יש פה נגיעה. גם חשוב. סליחה, אני לא מסכים ל7 שנים. אני לא מסכים ל7 שנים. איך הגעת ל7 שנים? לא דיברנו. אתמול היה 3 שנים, היום 5, מחר 7. לא דיברנו על 7 שנים מעולם. אבל אף אחד לא מדבר על המספרים. לא דיברנו על 7 שנים. על מה אני עומד? אבל יש חב"ד שבחרת, תנו להם קרדיט. תנו להם קרדיט. לא יודעים. תנו להם קרדיט. אל תתייחסו עליו. אתה כבר העלית את זה ל7, למה לא? תעלה את זה ל10 גם. הוא צודק, אבל יש לו שם. אנחנו לא יודעים מה יהיה עוד שנתיים. צריך לדעת, אחי, על מה נלחמים? אבל לא שהוא אומר. לא לדבר, תנו לו. לפחות משהו. זה שמועות, זה תפיצו שמועות. אל תפיצו שמועות. אל תוציא את עצמך לא יכול. אז יש שמועות. אחד אומר 200 שקל. אני לא מדבר, הלו. אף אחד, תשמע אני לא מדבר, שקט. אבל תשמע מה שהוא אומר. שבוע מדברים על 5 שנים ו6%, והיום אני פעם שלישי שיש, למה אתה אומר שזה לא נכון? אבל לפני אתה שואל. אבל בגלל זה אתה... בסדר, אז תגידו שזה לא נכון. אבל מי יגיד? אבל בגלל זה אתה באת לשמוע אותו. אז אני שואל. אז הוא לא יכול לענות לך. בוא, זה טוב מאוד שהאיש מוציא את כל הקיטור, זה חשוב, זה נכון, זה חשוב חבר'ה, זה חשוב שאנשים מוציאים את הקיטור החוצה. אני חושב שהסברתי את זה באמרה הכי פשוטה. מרק סבג לקח את ההסכם וקרא אותו
קרא אותו, זה אומר שאין שום דבר. איפה הוא גר? איפה? איפה שהוא גר זה לא משנה, הוא גר בקריית אתא איפשהו. לכן אני אומר, הוא קרא את ההסכם, לכן אנחנו לא מדברים יותר על 5 שנים או על 10 שנים. אנחנו ניכנס כמועצה עכשיו לחדר, משרד הוועד, ואנחנו נדון. לאחר מכן ב-12 יש ישיבה עם מאיר, ובעזרת השם נבוא עם הודעות חדשות לגמרי להמשך דרכנו. אתם רואים לאורך כל הדרך, אנחנו לא מוותרים. אתם חשוב לדעת, המועצה הזו לא מוותרת על שום דבר. המון דברים טובים קרו והיו כתובים, וזה יאמר למועצה. המון דברים. ואני חוזר, אני לא אומר כי הכל נקרא. זה נקרא, חבר'ה. אני לא יודע מה יהיה כבר עוד חצי שנייה, לא יודע. אבל אם היינו חותמים, אז כל פעימה היו נפגעים איזה 180 אנשים. ואז מה? איזה מועצה חרא? כולנו היינו חרא. כולנו לא היו בסדר. למה? בגלל שהחברים הכי טובים שלנו, או בכלל החברים הכי רחוקים שלנו, שאולי בטבע אף פעם לא דיברתי עם אחד כזה, הולך לחטוף 0 בקידום שכר. ואז מה הוא יגיד? איזה מועצה חרא. אז אני לא אתן, ואני אומר לכם עם יד על הלב, לפחות אני כאברהם זוהר, כיו"ר מועצת העובדים, לא ייתן שעובדי טבע ייפגעו. לא ייתן. הרבה פעמים הננה באה ואמרה, אברהם, אל תדאג, נלמד אותך להעביר את ההסכם. אנחנו מומחים בזה. מה זה אומר? נלמד אותך לשקר. אני לא יודע לשקר. השמחה שלי זה לשים לכם את ההסכם, כל אחד ביד שלו, כמו שאמרתי, תקראו אותו, תבינו אותו, ואז שנעלה באותו יום ונדבר, אז אם יש שאלות אז נוכל לענות על כל שאלה, אבל לא שיש לי רק טיוטה אחת בכיס ואני מרמה אתכם. לא יהיה דבר כזה, לא בבית ספרי. בקשה אחרונה, יש הרבה שמועות, הרבה חרושת שמועות. אני אומר לכם, אני אברהם זוהר, אני התחל מבפנים יום בלילה. למה אתם לא מקשיבים למועצה? המועצה אומרת משהו, הרי זה המועצה, זה לא מישהו אחר. נתתם קרדיט לכל אחד מאיתנו. אני אומר לכם שוב פעם, אנחנו לא יודעים לשקר. זה מה שלפחות אני הובלתי בתוך המועצה. אני לא יודע לספר סיפורים, אני יודע לומר את האמת. אני אתמודד עם האמת, אבל להתמודד עם 100 עובדים או 200 עובדים שכבר עכשיו יקבלו 0, אני לא יודע להתמודד. לא יודע. אני חושב אחד הדברים החשובים, וחבל מאוד שיש פה מעט מאוד אנשים, זה הגיבוש, זה החיבור שראינו פה במשך שבועיים רצופים, איך אנשים התחברו אחד לשני. אני אומר לכם, היום אני יודע מבפנים מתוך ההנהלה, שחררו פה הרבה מאוד רעד, הרבה רעד שלילי שנכנס ביניכם כרגע, שזה אומר כרגע ביניכם מסתובב מסמך, ברגע זה מסמך לפירוק מועצת העובדים של טבע-טק. אם המסמך הזה עובר ביניכם, אני מבקש בכל לשון של בקשה, אם אתם גברים, כי אותו בן אדם שהוציא את זה רוצה לרעתכם, רוצה לתת לכם 0 בבונוס, 0 לקידומי שכר. תקראו את הדבר הזה. אז בבקשה מכם, אני ראיתי את זה, הנהלה מעורבת בזה באופן ישיר, ראיתי את זה אתמול בלילה, וכל דבר אני רואה ברוך השם. הרבה אנשים טובים שהוא אמר אני אחתום כדי להראות לך מי כתוב בפנים, ואני יודע מי כתוב בפנים. בושה וחרפה
אותם אנשים שרוצים לרעת 1,070 עובדים. הוא יטפל בהם. ואותם אנשים זה בדיוק העניין. זה אותם אנשים שבעים. שבעים. ההנהלה הבטיחה להם עוד. למה? למה? מה, אנחנו בתהליך של בחירות? אם היינו בתהליך של בחירות אין בעיה. רוצים להיבחר, אין בעיה. לגיטימי, בסדר. אבל לבוא לחבל בתהליך הכי חשוב בחיינו, שזה הסכם שכר. מה חטאנו שאנחנו צריכים לקבל כל הזמן את החלטת מנהל בשביל להעביר את הכסף למנהלים הבכירים שלו? מה חטאנו, חברים יקרים? אנחנו לא נחתום על שום הסכם שיקבע את עתיד ילדינו על איזה מנהל שרק התחתן עכשיו והולך לקבוע את 80 אנשים שרובם נשואים, רובם עם ילדים. אנחנו לא ניתן שזה יקרה. לכן, כמו שאמרתי, מקס סבג עשה את הטעות של חייו, קרא את הנוסח שלו. לכן אנחנו חוזרים אחורנית כולנו. זה כואב, לי זה מפריע קצת, כי היו 10 חודשים של התקשרויות מאוד מאוד חזקות בינינו לבין ההנהלה, עד שזה הגיע לאבי ניסנקורן. מבחינתי, ואני אומר את זה, אני לא מפחד ולא מתבייש מאף אחד. איפה אופריני שאנחנו משלמים לו כל כך הרבה כסף בשנה, שהאיש הזה לא בא לבקר אתכם פעם אחת? שיתבייש לו. יש לו את הנמלים. לנו אין שלטר ביד. חברים יקרים, לנו אין שלטר ביד, אבל יש לנו תרופות. ואני אומר לכם, היום העולם עומד על תזונה ועל תרופות. אם אנחנו פה לא נייצר תרופות, לטבע אין מה למכור. ואני אומר לכם, מהבוקר דיברתי עם 2 ראשי ועדים הכי חזקים פה של טבע. הם אומרים, אברהם, החברה קורסת, אין לנו כבר חומרים. ואתם יודעים מה? אתם יודעים מה הם מספרים לאנשים שלהם בחו"ל? שיש בעיה תקשורת. הם לא מספרים את האמת שיש פה שביתה בטבע טק. בעיה תקשורת זה אומר שאין ויש ואין ויש, ומספרים הרבה סיפורים. אז אנחנו בדיוק בפייסבוק, בכל מיני מקומות. לגבי יועץ תקשורת, אנחנו ניכנס עכשיו ונסכים עם יועץ תקשורת, ואני אגיד לכם למה יש לנו בעיה עם יועץ תקשורת, לפחות מבחינת היושב ראש שלכם. אני אגיד לכם, יועץ תקשורת עולה המון, לי היום בקופה יש 200,000, הוא רוצה בין 100 ל-150,000. תקשיבו טוב, הוא האומנם רוצח, הוא קילר, אבל אחר כך הוא רוצה תגמולים. זאת אומרת, אם הוא הצליח, זה אומר שאנחנו צריכים לתת לו את ההסכם שכר שלנו. אני לא יודע. מישהו מנסה לגזור עלינו פה קופונים. אני לא אתן שזה יהיה על חשבון הכסף שלכם. עובדתי בשטח, שקל אחד זה יצא מהקופה. אנחנו יודעים להסתדר. יש הרבה תורמים בשטח שכל הזמן באים ואומרים, אברהם, מה לתת, מה לעשות בשבילכם? בוא נרוץ ערומים ברמת חובב. וואו, הדלקת את שלומי פינטו, וואו. שלומי, רק הגברים. לא, בצד אחד. איציק, יש לך פה התערבות. אם פינטו רץ, אתה רץ. אז חברים, באמת, תשמחו באמת בכל לשון של בקשה, ואני מתחנן אליכם, באמת. כיושב ראש, אל תשמעו לשמועות, אל תשמעו, יש פה קבוצה, המטרה שלהם זה להרוס אותם. אני אומר לכם יד על הלב, אני לא אפגע, לא בכם, בתינוק שבבית. אני לא יכול לעשות את זה לאף אחד מכם. התחייבתי, בחרו בי כל כך הרבה אנשים, להוביל אותם למקום טוב יותר, לטבע חדש. אני רוצה לעשות את זה עם מועצה שלמה וחזקה, אבל ברגע שנכנסים בינינו
כל מיני אנשים רעים, והם רעים, שרואים את טובתם האישית. אנא מכם, בכל לשון של בקשה, לא לשמוע לאנשים האלו. בואו נוקיע אותם מבינינו. אנחנו נצליח בזכות השלום. תזכרו, נצליח בזכות השלום. כי אותם אנשים שרוצים לרעתנו, ביניהם והם עצמם לא מסתדרים אחד עם השני. הם שונאים אחד את השני. ומי שנהנה מכל הסיפור הזה, זה הנהלת טבע. אז חבר'ה, בואו נוקיע אותם מבינינו, ואני אומר לכם, ההצלחות הן כאן כבר. אני יודע שאנחנו בדרך הנכונה, אנחנו חזקים ותנים מכל הזמנים. מעולם לא הייתה שביתה כזאת חזקה בטבע, שאנחנו מובילים אותה בגאונות רבה. שימו לב איך הכל פה לא עובד, ולא נעצר פה אף אחד. לא היו פה צמיגים, לא היו פה התפרעויות, לא היה פה שום דבר שיכול לסכן אתכם. וזה מה שהמועצה כל הזמן התחייבה. אנחנו נעשה את הדברים כמו שצריך, אבל מה? ביחד. תנו לנו בבקשה קרדיט כמו שבחרתם אותנו. אנחנו מבטיחים לכם שנביא אתכם למקום טוב מאוד, אבל מה? ביחד. אז אנחנו ניכנס עכשיו חברים כמועצה, ויש כמה החלטות שרצות כרגע. חבר'ה, אנחנו לידיעה, אנחנו ניכנס עכשיו. אני בטוח שאנחנו הולכים להחריב את המצב, בטוח. ואנחנו הולכים עכשיו, ואנחנו נכריע את הכף לזכות העובדים, לעובדי טבע-טק. אני אגיד לכם משהו קטן. ביום רביעי חתמו כל האתרים בארץ. כשאני הגעתי לבית ההסתדרות, כשאני הגעתי לבית ההסתדרות, אז קפצו עליי כל הראשי ועדים והחברים שלהם. אברהם, הזדמנות חד פעמית, תחתום. אין ג'רמי, אין זה, אתה לא תדע מה יקרה מחר. חבר'ה, זה לחץ שמופעל, בדיוק פחדנים. זה לחץ שמופעל, והוא מופעל עליהם, והוא מופעל גם עלינו. אבל אני אומר לכם, אמנם אני נראה קטן, אבל יש לי עקרונות בחיים, אני אומר לכם חבל על הזמן, אני ברזל. לכן אנחנו מובילים מאבק, הוא צודק, לאורך כל הדרך. בדיוק, שולחים והרבה טלפונים אישיים לעובדים, הרבה טלפונים לעובדים אישיים לבית. אגב, מדברים עם הנשים שלהם, מפחידים את הנשים בבית. אני אומר לכם, טבע קורסת. עוד קצת. מי זה? לכן אנחנו ניכנס עכשיו כמועצה, כמו מה קרא את המכתב, את ההסכם לצורך העניין, אנחנו ניכנס, ואנחנו כנראה הולכים להחזיר הכל אחורנית, ואנחנו הולכים להיכנס באמא שלהם הפעם. אגב, גלעד הדייג דיברה איתי כבר ביום חמישי ושישי. היום יגיע הכתב שלה לכאן בשעה 2, הוא הולך להכין כתבת תחקיר טבע-טק, וטבע-טק, אחי, הם מפחדים מזה, פחד מוות, התחקירים, ואני מתוך כל הזבל שיש פה באתר הזה. האתר הזה זה רק לוגו, טבע-טק, מעבר לזה שום דבר, הכל מצליח למטה. ואנחנו בכתבה הזאת בעזרת השם אנחנו נוציא הכל. אם טבע לא תבוא ותיתן כל מה שמגיע לכם, אנחנו פשוט נוציא הכל ונספר הכל, כי זו האמת שלנו. האמת הזאת לא תברח לאף מקום. לגבי קרן שביתה, אין דבר כזה שיצאנו לשביתה, אנחנו אמרנו אין קרן שביתה, לכולם אמרנו אין קרן שביתה, אבל שימו לב, ברגע שיהיה הסכם, יהיה כתוב גם לקרן הזאת, שהיא לא תבוא דרך ההסתדרות, היא תבוא דרך איזשהו מצב, ואנחנו מנסים
מנסים לעשות איזשהו אקט ראשוני של המועצה, לראות איך אנחנו מדברים עם ההנהלה באותו רגע של החתימה עצמה, כי גם שם אם זה לא ייפטר לא תהיה חתימה. אז אנחנו עושים על כל הכתיבה, חשוב שלא תיפטר, תהיו רק סבלניים והכל יהיה בסדר. וזו בקשה אישית, אל תיתנו לאנשים לספר סיפורים. אני לא התחייבתי מעולם שהטלפון שלי יהיה פתוח 24 שעות, אבל מאז שנבחרתי הוא פתוח 24 שעות. ידברו האנשים שלא עניתי להם ב-2 ו-3 לפנות בוקר, וירדתי גם לאוטו בשעות כאלו כדי לא להפריע למשפחה יותר מדי. אבל לכל האנשים שדיברו איתי נתתי פתרון, וגם לא, זה תשובה, וזה מה שחשוב, שאנחנו איתכם לאורך כל הדרך 24 שעות ביממה, וגם המועצה מהיום תהיה 24 שעות ביממה בשבילכם עובדי טבע-טק. אז לא להתפרק, לא ביחד. תודה רבה חברים יקרים, תודה רבה.